אימא, איזה אדמה. וואי! סברת, איזה צבעים. וואי! אימא, רגע! היי! רגע! לאט! תראי את המסלמה, רגע, אני רוצה לצלם פה! זה לא פייר, לא צילמתי. שמו, השתפח שמו. אין לך סוכר? לא, לא, לא. שום דבר. לא, אני מכירה את ההרגשה הזאת, אני... לא הבנתי למה את שקטה בטח. גם אני רוצה לרדת. חכה שנייה. רגע, רגע. בסדר? אני אגיד לך מתי אפשר. אני גם יורדת, אני הולכת לצלם את זה מלמטה. רגע. רגע, תביאו לי את הכוף. אסור לי שמש בפנים. נתקע! נתקע! לא, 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 לא.